בעיות גבול, חלק 4. בשיעור הנוכחי נפתור 3 בעיות גבול שלקוחות מתוך קורס חדווה. עוד כמה רגעים ונתחיל. הבעיה הראשונה היא חשב את הגבול כאשר Z שואף ל-2 של x, אופס, זה בעצם פונקציה של z ולא של x. מהו הגבול כאשר z שואף ל-2 של במונה z בריבוע פלוס 2z פחות 8, כל זה חלקי z ברביעית פחות 16. הדבר הראשון שאנחנו עושים כרגיל הוא לנסות פשוט להציב את הערך לתוך הביטוי. אולי אין שום בעיה כש-z שווה ל-2 ונוכל פשוט לחשב את התשובה. הרי אם הפונקציה רציפה, אז הגבול כש-z שואף ל-2 יהיה פשוט ערך הפונקציה ב-2. אבל אנחנו מיד רואים שיש כאן בעיה אם נציב 2. כי 2 חזקת 4 פחות 16 נותן 0 במכנה, וזה לא מוגדר. אז נותר לנו למצוא דרך לעקוף את זה. ברוב המקרים כשתראו בעיות מהסוג הזה, שבהן גם המונה וגם המכנה ניתנים לפירוק בקלות, אז הפתרון באמת יהיה לפרק את שניהם לגורמים. אז יש לנו את הגבול, כאשר z שואף ל-2, מה יהיו הגורמים במונה? בואו נראה. אלו מספרים כשמחברים אותם מקבלים 2, וכשמכפילים מינוס 8. כנראה שזה 4 ומינוס 2, נכון? אז יש לנו x פלוס... לא, זה לא x, זה קשית רגל. זה הרי z. רגע. בכל מקרה, z... בעצם, בואו נמחק את זה בכל זאת. שלא יהיה פה בלגן. וסליחה על הבלבול. אז, זה z פלוס 4, פעמים z מינוס 2. פשוט פירוק של משוואה ריבועית. ומה כאן? זה מתאים לנוסחה a בריבוע פחות b בריבוע. אז פה יהיה, אם זה ה-a בריבוע שלנו, אז a הוא בעצם z בריבוע, נכון? כלומר, במכנה נקבל z בריבוע פלוס 4, פעמים z בריבוע מינוס 4. כלומר, שוב יש לנו פה משהו מהצורה a בריבוע פחות b בריבוע. אז אפשר לפרק גם אותו ל-z פלוס 2, פעמים z מינוס 2. הפירוק לגורמים משתלם, כי עכשיו יש לנו את אותו גורם במונה ובמכנה. וזה לא סתם שיש את אותו גורם, זה בדיוק הגורם שעשה לנו בעיות קודם, נכון? כי כשמציבים בו 2, הוא מתאפס. עכשיו נניח שאנחנו לא מסתכלים על z שווה 2, אלא על ערכים שהשונים מ-2, ואז מותר לנו לצמצם את שני אלה, כי יהיה להם את אותו ערך. ואז מה נשאר? כש-z שואף ל-2 של z פלוס 4 חלקי z בריבוע פלוס 4 פעמים z פלוס 2. למה זה שווה? נציב פשוט. במונה 6 חלקי 2 בריבוע ועוד 4 זה 8, 2 ועוד 2 4, 8 כפול 4, 32. 6 חלקי 32 זה 3 חלקי 16. צילמו ממה שכתוב. סליחה על הבלבול. נפתור עוד בעיה, אפילו יותר מעניינת מזו. עוד כמה רגעים. מהו הגבול כאשר x שואף לאינסוף? של הפונקציה פתח שורש x בריבוע פלוס 4x פלוס 1 סגור שורש, כל זה פחות x. נתבונן וננסה להבין מה קורה הפעם. נתחיל באינטואיציה. כשנשאף לאינסוף האיבר הזה יהיה מאוד גדול ואז מוצאים לו שורש x בריבוע כנראה יגבור על 4x ואז יתכנס ל-x
ועל אז אנחנו מחסרים x, אז אולי כל הביטוי שואף ל-0. אז זו האינטואיציה הראשונית, ולמרבה הצער, היא שגויה לגמרי. דרך אחת לחישוב הגבול הזה דורשת השלמה לריבוע. אנחנו נראה כאן דרך אחרת. יש כאן ביטוי מהצורה שורש a פחות b. כדי להיפטר מהשורש, אנחנו נכפול באיבר הצמוד. הרעיון הבסיסי של איבר צמוד מגיע מהמספרים המורכבים, שם הביטוי a פלוס bi צמוד לביטוי a מינוס bi, ולהפך. הרעיון דומה קיים גם פה. הביטוי שלנו הוא מהצורה שורש a מינוס b. אם נכפול אותו בביטוי מהצורה שורש a פלוס b, נקבל a בריבוע פחות b בריבוע. וכך סימן השורש ייעלם בקלות. נכפול ונחלק בצמוד של כל הביטוי. הרי אי אפשר פשוט לכפול, נכון? נצטרך לכפול בצמוד חלקי עצמו, כדי לא לשנות את הערך המקורי, אנחנו חייבים לכפול באחת. אז נכפול בצמוד, כלומר בביטוי, שורש של x בריבוע פלוס 4x פלוס 1, כל זה ועוד x. כן, זה האיבר הצמוד, במקום פחות x יש לנו פלוס x. ונחלק. באותו ביטוי, שורש של x בריבוע פלוס 4x פלוס 1 פלוס x. נמחק את מה שכתבנו כאן למטה כדי לא להתבלבל. טוב, אז מה יש לנו? הגבול שלנו הוא הגבול, כאשר x שואף לאינסוף. כפלנו בצמוד, לכן נשתמש בנוסחה a פלוס b, a מינוס b. אז נעלה את השורש בריבוע. ונקבל x בריבוע פלוס 4x פלוס 1, ועכשיו פחות b בריבוע, מה זה b בריבוע? b היה x, אז יהיה לנו כאן פחות x בריבוע, זו רק אלגברה. כל זה חלקי הצמוד, שהוא כאמור שורש של x בריבוע פלוס 4x פלוס 1, פלוס x. עכשיו נראה מה נשארנו. יש לנו שני איברים שמצטמצמים במונה, x בריבוע ומינוס x בריבוע, ועכשיו נראה מה אפשר לעשות. מכיוון שמדובר בגבול כאשר x הולך לאינסוף, אז מה שבדרך כלל עושים זה לחלק גם את המונה וגם את המכנה באיבר בעל המעריך הגבוה ביותר. במקרה שלנו האיבר זהו x, נכון? יש לנו כאן x וכאן x, ואז כשנשאיף את x לאינסוף, אז שאר האיברים ישאפו ל-0. אז בואו נעשה את זה. נחלק את המונה ואת המכנה ב-x. חשוב לזכור, כל מה שעושים למונה חייבים לעשות גם למכנה, אחרת שינינו את הערך. אז נכפול ב-1 חלקי x חלקי 1 חלקי x. פשוט מחלקים את המונה והמכנה ב-x. אז זה שווה לגבול, כאשר x שואף לאינסוף, של, במונה הולך להיות 4 ועוד 1 חלקי x, חלקי, עכשיו, מה מקבלים כשכופלים את 1 חלקי x בשורש הזה? נחשב כאן בצד. 1 חלקי x פעמים השורש. נשים לב ש-x חיובי. לכן, אם נכניס את 1 חלקי x לתוך השורש, נקבל 1 חלקי x בריבוע, נכון? זה אותו הדבר. אפשר גם לקרוא לביטוי בתוך השורש. 1 בריבוע חלקי x בריבוע, שזה שווה 1 חלקי x בריבוע. וכל זה כאמור כפול x בריבוע פלוס 4x פלוס 1. זה הגיוני, נכון? הרי אם היינו מתחילים עם הביטוי הזה, היינו פשוט מוצאים לזה שורש, מוצאים אותו החוצה, והשורש הזה הוא 1 חלקי x, כש-x חיובי. אנחנו פשוט עושים את הכיוון ההפוך עכשיו. עכשיו, כל הביטוי הזה מתחת לשורש, כן? אם אנחנו מכפילים אותו ב-1 חלקי x, אבל כש-1 חלקי x נכנס לתוך השורש, אנחנו בעצם כופלים ב-1 חלקי x בריבוע. אז יש לנו שורש x בריבוע חלקי x בריבוע זה 1, נכון? שוב, אנחנו מחלקים ב-x בריבוע בגלל שאנחנו מתחת לשורש. x שנכנס מתחת לסימן השורש הופך ל-x בריבוע. נסביר את זה ככה. אם x חיובי, אז 1 חלקי x כפול שורש של a זה אותו דבר כמו שורש של 1 בריבוע חלקי x בריבוע כפול a, נכון? וזה פשוט 1
חלקי x בריבוע. זו התכונה או האלגברה שאנחנו משתמשים בה כאן. בכל מקרה, כשאנחנו מחלקים את כל זה ב-x בריבוע, אנחנו מקבלים 1 ועוד 4 חלקי x ועוד 1 חלקי x בריבוע. ואז כמובן אנחנו מחלקים גם את האיבר הזה כאן ב-x, כי הוא לא מתחת לשורש, אז זה פשוט הופך להיות פלוס 1. עכשיו, מהו הגבול כש-x שואף לאינסוף? אז כש-x שואף לאינסוף, הביטוי הזה שואף ל-0, נכון? 1 חלקי x שואף ל-0. גם האיבר הזה שואף ל-0, וגם האיבר הזה שואף ל-0. אז עם מה נשארנו? זה שווה ל-4 חלקי שורש 1 ועוד 1. שורש של 1 זה 1, אז זה שווה ל-4 חלקי 2, שזה 2. זהו. עכשיו, בואו ניצור עוד בעיה אחת. נצטרך קצת להיזכר בזהויות טריגונומטריות. באמת, בעיות הגבול הקשות נפתרות לפעמים אם יש שליטה טובה באלגברה או בטריגונומטריה. אנו צריכים הרי להגיע לביטוי שקל לחשב עבורו את הגבול. מוכנים? אז, מהו הגבול כאשר x שואף ל-0 של קוטנגנס של 2x? כן, קוטנגנס של 2x חלקי קוסקנט של x. וכאן, כמו בבעיות הקודמות, מעבר לשליטה בחדווה, צריך לשלוט גם בזהויות אלגבריות או טריגונומטריות. אז קוסקנט x זה פשוט 1 חלקי סינוס x. אפשר לזכור שזה לא אינטואיטיבי. היינו יכולים לצפות שקוסק x יהיה 1 חלקי קוסינוס x, אבל לא, זה 1 חלקי סינוס x. וקוטנגנס זה בעצם 1 חלקי טנגנס. אז אם טנגנס זה סינוס חלקי קוסינוס, אז קוטנגנס זה ההפך, כלומר נקבל כאן קוסינוס 2x חלקי סינוס 2x. אוקיי, אז למה זה שווה? זה יהיה הגבול כש-x שואף ל-0. אמרנו שקוטנגנס 2x זה קוסינוס 2x חלקי סינוס 2x, וכל זה חלקי קוסקנט של x, שזה פשוט 1 חלקי סינוס x. אבל לחלק ב-1 חלקי סינוס x זה אותו דבר כמו לכפול בסינוס x. אז נקבל סין לים כש-x שואף ל-0 של סינוס x פעמים קוסינוס של 2x, כל זה חלקי סינוס של 2x. אבל עדיין יש לנו כאן בעיה, כי הרי כש-x שואף ל-0 גם המכנה מתאפס, ו-0 במכנה זה פשוט לא מוגדר. זו בעצם הסיבה שאנחנו מחשבים את הגבול הזה. בעצם עם זה היינו צריכים להתחיל, היינו צריכים להציב קודם כל, היינו רואים שמקבלים 0 במכנה, ולכן לא ניתן לחשב, ואז לפשט. בעצם עוד לא התחלנו לטפל בבעיה עדיין, הביטוי נשאר אותו דבר. כשמציבים 0 מקבלים עדיין משהו לא מוגדר. אז מה אפשר לעשות? כאן צריך להסיר קצת חלודה מהטריגו. מה אפשר לעשות עם סינוס של 2x? זו אחת מנוסחות הזווית הכפולה. סינוס של 2x שווה לפעמיים סינוס x, קוסינוס x. אם אנחנו יודעים את זה, אז כבר התקדמנו מאוד בפתרון, כי הביטוי כבר נהיה פשוט יותר. זה הופך ל-2 סינוס x כפול קוסינוס x. והיא נניח ש-x הוא לא 0, הוא רק מתקרב ל-0. אפשר לחלק את המונה והמכנה בסינוס x. ומה נותר? הגבול, כאשר x שואף ל-0, של קוסינוס 2x חלקי פעמיים קוסינוס x. אז מהו קוסינוס של 0? קוסינוס של 0 זה 1. אז קוסינוס של 2 כפול 0, שזה 0, זה גם 1. אז יש לנו 1 חלקי 2 כפול 1, כלומר חצי. זהו. אלה היו 3 בעיות גבול רציניות.
אם אתם מבינים אותן, אתם כנראה מוכנים להתמודד עם בעיות שתתקלו בהן בשיעורי חדווה. נתראה בסרטונים הבאים.